במה שכינינו מחסני הילדים, יש כאלה שיגדירו את זה כמחסני בייביסיטר. מדובר על ילדי פליטים ומבקשי מקלט, שההורים שלהם במעמד מאוד מאוד בעייתי כאן בארץ, עושים כמובן לעבודה עם שחר, חוזרים ב-10 בלילה, אין להם איפה לשים את הילדים, ואז הילדים תחובים במקומות תת-קרקעיים, במרתפים, בצפיפות נוראית, עם גננת אחת על 60, 70, 80 פעוטות, והמקרה הזה, או הסיפור הזה, יצא בהבלטה החוצה אחרי שתינוקת רביעית בחודשים האחרונים מתה כתוצאה מחניקה, כי הם שוכבים בלולים או על מזרנים, אי אפשר לגשת לכל אחד, ודאי לא להעניק אותם, אז נותנים להם בקבוק, והבקבוק לפעמים גורם לחניקה, וזה מה שקרה לתינוקת האחרונה. בינתיים התברר שמשרד מבקר המדינה בשנתיים האחרונות פרסם שני דינים וחשבונות מאוד מאוד חריפים על הנושא הזה של מחסני הילדים, ואיתנו מי שהייתה אחראית על שני הדוחות בנושא מחסני הילדים, דגנית שי, מנהלת אגף במשרד מבקר המדינה. דגנית, בוקר טוב לך. בוקר טוב. אני מבין שדוח אחד זה ממאי 2013 והשני שנה אחריו, נכון? נכון, נכון. טוב, לא נוכל להיכנס לדוחות האלה ממש ממש לכל הפרטים. את יכולה לתת לי את השורות התחתונות של מה שאת גילית? אוקיי. אנחנו מדברים על גני ילדים פיראטיים 50-60 בתל אביב ועוד כמה, מספרם לא ידוע בארץ בכלל. מדברים על תינוקות, על פעוטות, לפעמים גם על ילדים עם תנאי פתיחה בעייתיים ביותר. הם עונים על צרכים של ההורים שיוצאים, כמו שאמרת, ליום עבודה ארוך ביותר. לפעמים הילדים אפילו ישנים שם. ישנים, נשארים לישון, רגע שנייה דגנית, ישנים שם, כלומר נשארים לישון גם בלילה. נכון. כי ההורים לא, נכון. אין להם זמן לבוא ולאסוף אותם. ההורים הם עובדים שלא כמו עובדים במדינת ישראל, הם עובדים בתנאים אחרים, ולכן הם לפעמים משאירים את הילדים לישון שם. זה על רקע מציאות החיים המאוד מורכבת של עובדים זרים או של מי שקוראים בלשון החוק מסתננים. Okay. עכשיו, הם נמצאים, הילדים, הפעוטות, התינוקות, נמצאים באותם גנים פיראטיים בתנאים של הזנחה מתמשכת, פיזית, רגשית, צפיפות, עזובה, פעוט פעלתן בגלל ריבוי הילדים וניעוט הצוות עלול להתקשר לסלקל כדי שלא להפריע, כדי שלא להציק. פעוטות ישנים עם בקבוקים במיטה. עלינו גם על מקרים של גילוי אלימות מצד מטפלים, תנאים פיזיים חמורים ביותר, בלוני גז, שקעי חשמל חצופים. זה לפעמים במרתפים. אנחנו פירטנו מקרי מוות. כן. מה? אני איתך. תראתנו כמה מקרי מוות שהיו. בדוח הראשון דיברנו על 4 מקרי מוות מזעזעים, כולל ילד בן 5 שנמצא תלוי בעודו חי על חוט טלפון, תינוק בן 5 חודשים שנחנק אחרי שהוא אכל מבקבוק והושכב לישון. בדוח השני כעבור שנה ראינו מקרי מוות נוסף, ראינו ילדה שהייתה קורבן לאונס, מקרה של מעשים מגונים. ילדה בת כמה? ילדה, בדרך כלל הילדים שנמצאים שם הם מתינוקות ועד גיל 4, לפעמים מגיעים אחרי הצהריים גם הילדים הגדולים יותר שהם ילדים בגיל בית ספר יסודי, עד גיל 7, עד גיל 10. האם בדוח המעקב שלכם, שנעשה שנה אחרי, כלומר, אנחנו מדברים על התקופה שבין מאי 13 למאי 14, נכון. גיליתם שנעשו איזשהם תיקונים, ותכף נדבר על הכתובת, שאחראית ואשמה בכל הדברים האלה, או שהמצב נשאר כמו שהיה? קודם כל אני רוצה להגיד שזה לא שכיח שאנחנו חוזרים לנושא כעבור שנה. אנחנו בדרך כלל לא עושים את זה, ועשינו את זה בגלל חומרת הממצאים בדוח שפורסם במאי 2013. מה שמצאנו אחרי שנה זה שהמצב אפילו חמור יותר מבחינת היקף הבייביסיטרים, וזה הגיוני, כי משפחות גדלות ויש יותר ילדים. וראינו שהגורמים המופקדים על הנושא לא עשו פעולות שנדרשות לשם תיקון המצב. עכשיו, על מי אנחנו מדברים פה? אנחנו מדברים פה קודם כל על משרדי הממשלה. ובעיקר על משרד הכלכלה. בראש ובראשונה משרד הכלכלה. כן, אני רוצה לקרוא לך... וגם משרד רווחה. דגנית, שנייה, אני רוצה לקרוא לך את התגובה המסודרת של משרד הכלכלה, ואת כמובן תוכלי להתייחס אליה. המשרד ממשיך לפקח על מסגרות שהתקבלה לגביהן תלונה בסדר קדימות גבוה, ובמקרים של אי שיתוף פעולה לתיקון הליקויים,
המשרד מוציא צו לסגירה של המסגרות האלה, אם כי יש הכרח שגם גורמי אכיפה נוספים, כדוגמת משרד הבריאות והרשויות המקומיות, יפעילו את הסמכויות שלהן. המשרד, משרד הכלכלה, פנה למשרד ראש הממשלה ביולי 2014 בבקשה לגבש מדיניות כוללת לטיפול בנושא, ומשרד הכלכלה הדגיש שדוח המבקר מצריך מתן תקציבים הולמים. במהלך 2014 התקיימה עבודת מטה לצורך גיבוש מדיניות משותפת עם משרד הרווחה, וכן נערך דיון בנושא משרד ראש הממשלה, הוגשו המלצות לשיפור הטיפול, לצמצום התופעה. בקיצור, מילים, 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 את אומרת שבעצם, בגדול, שום דבר לא השתנה. כן, אבל אני רוצה להסב את תשומת הלב לדבר אחד שאומר משרד הכלכלה. הוא אומר, בעצם לא דיווחו לי, לא אמרו לי. עכשיו, יש פה, זה נכון שיש פה שורה של גורמים, גם בממשלה, גם בשלטון המקומי, שאחראים לטיפול בנושא. אבל משרד הכלכלה בראשם, משום שהוא הרגולטור בתחום מעונות היום. והוא לא יזם, הוא לא יזם פעולות לאיתור מסגרות מסכנות, למרות שפעוטות חסרי ישע ממשיכים לשלם מחיר כבד. יחד עם זאת, נכון שנדרשה גם איזושהי עבודת מטה משותפת של משרד הכלכלה ומשרד הרווחה, אנחנו עוקבים אחריה עד היום, היא לא הושלמה. כמה מכלאות גנית, אני קורא לזה מכלאות, כי אין לזה שם אחר, נסגרו בעקבות הדין וחשבון האחרון שלכם במאי 2014? לא נסגרו בייביסיטרים בעקבות הדין וחשבון. אם נסגרו ונסגרו מעט, זה בעקבות דיווחים שהעבירו כל מיני גורמים לממשלה. קודם כל, עיריית תל אביב יש איזשהו ארגון שפועל במסגרתה והוא מדווח. כן, דיברנו אתמול עם אנשי העירייה. אנחנו פה מדברים על דיווחים למשרד הכלכלה, וכיוון שמשרד הכלכלה הוא פסיבי, הוא מחכה לדיווחים, הרי שהטיפול שלו הוא בחלק קטן מאוד מהמקרים. אנחנו, אף אחד לא יודע כמה בייביסיטרים יש. אנחנו יודעים שמחוץ לתל אביב יש, ויש לא מעט. אף אחד לא יודע. לעיריית תל אביב יש איזשהו ארגון שמטפל בכך. אבל מה קורה בערד, ומה קורה בטבריה, ומה קורה באילת, ומה קורה באשדוד, במקומות שבהם אנחנו יודעים שנמצאים זרים. תגידי, מה היכולת שלכם? את מדברת על עבירות, על פניהם זה נשמע לי עבירות פליליות חמורות, התנאים התת-אנושיים שבהם מוחזקים התינוקות האלה. מה היכולת שלכם לפנות ליועץ המשפטי לממשלה ולהגיד, אדוני, כתבי אישום בבקשה? תראה, כשיש חשד למעשה פלילי, על פי חוק אנחנו פונים ליועץ המשפטי לממשלה. אנחנו עדיין מצויים פה במישור שהוא המישור המנהלי. אבל במישור המנהלי הזה נמצאים כל הגורמים שיכולים לקבל החלטה ולהניע. מי שתכלל את הטיפול בקטינים זרים בכלל, גם בבייביסיטרים, זה משרד ראש הממשלה. אבל משרד הכלכלה ומשרד הרווחה באמצעות השרים שלהם, הם אלה שאמורים להציף את הבעיה. מדברים פה על מחסור בתקציבים. אוקיי, אם יש איזה שהם חסמים מפני טיפול אפקטיבי בנושא, תעלו את זה למעלה. תזרזו את מי שתזרזו, אבל תביאו לידי פעולה אפקטיבית. גדית, על כמה פעוטות אנחנו מדברים בסך הכל? אתמול עלה כאן המספר של 2,500, זה מספר ש, לפי מיטב ידיעתך, קרוב למציאות? תראה, זה מספר שיכול להיות סביר, אבל הוא יכול להיות גדול יותר, הוא יכול להיות קטן יותר. האמת היא שאף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע, אין רישום מסודר של הקטינים האלה, וכאמור, מחוץ לעיר תל אביב, ששם המידע הוא סביר, אין מידע אמיתי. יש לכם כוונה גם במהלך 2015 לעשות מעקב שני, או עוד לא התחלתם לעשות את זה? אנחנו עוקבים כל הזמן מול משרדי הממשלה, אנחנו מבקשים כל הזמן דיווחים על תיקון ליקויים. גם הדיווחים האלה שאנחנו מקבלים הם דיווחים חלקיים מאוד, ולפעמים יש גם חזרה על טיעונים שאנחנו כבר שמענו אותם בעבר, ואני חייבת לומר, לא קיבלנו אותם, וגם אמרנו את זה בפירוש בדוחות. אני לא רואה כרגע איזושהי פריצה דרך. אוקיי. גדית שי, מנהלת אגף במשרד מבקר המדינה, אחראית על שני דוחות בנושא מחסני הילדים. גדית, תודה רבה לך ובוקר טוב. תודה. עוד תגובות אחרי 10 להרשעתו של אהוד אולמרט. נחגוג יום הולדת 80 לאבו מאזן, רשימת ההישגים והכישלונות של האיש. יום האדמה מצוי.